אחינו יוצאים למלחמה, ואלפי צעירים חייהם תלויים להם מנגד, ולדבון לב יש גם חללים בכל יום. מה זה אומר לגבינו? יויש לבי סמדש, מה האחריות שלנו לעת כזאת? קודם כל אנחנו מאמינים בכל לב, בלי שמץ של דיקוק בדברי חז"ל שלמדו אותנו. או אם דויס הוי רגלינו בשעה ירושלים, או אם דויס הוי רגלינו במקום הבצחו שעה ירושלים שהוא עסקי בתויר. כלל ישראל לא מנצח במלחמות, רק בכוח הזרוע. כבר היה מי שעשה את הטעות הנוראה הזו לפני 2000 שנה. טעות נוראה שעלה לנו ביוקר. ירושלמי, תאנס חובדל אדום דלך מסופר על בן קוזיבה. בן קוזיבה הלא הוא בר כוכבה, גיבור שאין כמותו היה בזמנו. ובירושלמי מסופר שבן קוזיבה היו לו 200,000 מטיפי אצבע. 200,000 גיבורי חייל, שכל אחד מהם הוריד אצבע מכף ידו בנשיכת שיניים. זה היה מבחן הכניסה לכוחות המיוחדים, לסיירות של בן קוזיבה. חייל שרצה להצטרף ליחידות האלה היה צריך בנשיכת שיניים להוריד אצבע מכף ידו, להוכיח על אומץ לב וגבורה. אמרו לו חכמי ישראל, עד מוסי עתו אויסר בונם של אלוקינו בעל אמום. זה לא ראוי, זה דבר נוראי. איזה מין דבר זה לצפות מצעירים להפוך את עצמם לבעל אמום? אמר להם, וכי כיצד אפשר לבודקם? תציעו לי מבחן כניסה אחר שדורש אומץ לב וגבורה. אמרו לו כך בישראל, יאמר, יוציאו כרוז, יתקנו תקנה, כל מי שאיננו עוקר ארז מלבנון ברוחבו על הסוס, לא יירשם בעשרה אחר של מלח. הציעו חכום עם מבחן אחר, שאין בו כדי לעשות אנשים בעלי מום. חייל היה צריך לרכב על סוס, וברוחבו על סוס לעקור ארז מלבנון. היו לו 200,000 כאלה ו-200,000 כאלה. אז אני לא גנרל, אני לא אסתכל. אני לא היסטוריון צבאי, אבל אני גם לא בטלן, ואני יודע שאין בעולם היום צבא כלשהו שיש בו 400,000 גיבורי חייל וכוחות מיוחדים ו-Special Ops. אין כזה דבר, גם לא בארצות הברית הגדולה. אז בר כוכבא, לפני 2000 שנה, היה לו צבא יותר חזק מכל הצבא שיש היום בעולם. ובר כוכבא כל יום היה מתפלל תפילה משונה ביותר, משונה ביותר שקשה לחזור עליה, וכך כתוב בירושלמי. אלוקים לא תסעוד ולא תחשוף. הוא אמין בקודש ברוך הוא. הוא אמר לקודש ברוך הוא, רבוני שלא אלוק, אני לא צריך את העזרה שלך, משום שאני מסתדר לבד. אבל אל תשים לי מקלות בגלגלים, אל תגזור עלינו גזרות. תנוח, take your time, אנחנו חזקים בגבינו, אין לי סיבה להטריח אותך, כך הוא אמר לקודש ברוך הוא, אבל אל תגזור עלינו גזרות. כך הוא התפלל. הוא הגן על ביתר, 3.5 שנים אדריאנוס שם מצור על ביתר ולא הצליח לכבוש את העיר. ובביתר באותם הימים היה עוד יהודי שגם הוא התפלל בכל יום, וזה היה רבלוזה המידוי, התנא הגדול. ומה תפילה הייתה בקיר? אלוקים אל תשב בדין הגן. זו הייתה תפילה קצרה של רבלוזה המידוי, הוא חשש שמקודש ברוך יושב בדין מי יודע. כל יום ויום היה מבקש אלוקים אל תשב בדין היום. רשע רצה להכשיר את רבלוזה המידוי ולהכשיר את בר כוזיבה. אז דאגו שצעיר רוני באמצע רבלוזה המידוי עמד בתפילה, לחש לו משהו באוזן. הוא היה עסוק בתפילה, הוא לא שם לב שמישהו דיבר עליו. הרשינו לבן קוזיבה שרבלוזה המידוי משתף פעולה מהאויב ויש לו קשר עם הרומים. הביאו את רבלוזה המידוי לחקירה אצל בן קוזיבה. הוא שאל אותו, האם אתה מחזיק קשר עם הרומי? הוא אומר, לא. אבל יש עדויות שמישהו דיבר אליך, היית בבית הכנסת. אומר רבלוזה המידוי, אני לא מודע לכך, לא היו דברים מעולם. בן קוזיבה חשד בו ובעט בו. וכשבן קוזיבה בועט, רבלוזה המידוי הוציא את נשמתו. הוא מת תחת רגלו של בן קוזיבה, וחז"ל אומרים שבו ביום נפלה ביתר וכל גיבוריו של בן קוזיבה נהרגו. ובו ביום נפלה.
נפלא ביתה. בן קוזיבה היה גיבור, והוא היה צודק. בדרך הטבע הוא היה חזק יותר מאדריאנוס.